קפצנו להשקת הבושם החדש של רוברטו קוואלי כדי לפרגן לפרזנטורית שלומית מלכה, ושאלנו אותה ואת בעלה יהודה לוי על החיבור שלהם באיטליה, והאם לא כדאי שהשניים יזנחו את הקורקינט ויעברו לכלי תחבורה אחר. תקשיבו, יש פיל שאי אפשר להתעלם ממנו פה בחדר. רכיבה על קורקינט זה לא בשבילכם. למה פיל? יש קורקינט בחדר, למה פיל? לנו ברצינות, מה? לא, יש לנו חד אופן. שלחנו את הקורקינט. שקנינו מזמן ועוד לא השתמשנו, אולי חד אופן יכול להיות פתרון טוב לעבור אליו. סתם, אני חושבת שזה ביש מזל, אני גם עשיתי תאונה עם אופניים. פשוט לא רשמו עליה. לא היית ממליצה להם לעבור לכלי רכב אחר, לכלי תחבורה אחר? אני ממליצה להם ללכת ברגל, תמיד. תעברו למשהו אחר. סתם, תעברו לאופניים, תפדלו, כמוני. הכי מתאים להם זה איזה דרקון כזה כמו של חליסי, כי הם באמת כאילו... אני צריכה לעשות את איראן כי אנחנו הולכים. שלומית, את לא יכולה לקחת לי אותה ככה בהם? אני כן! זה מאוד מאוד מרגש אותי. א', מרגש אותי להיות דוגמנית ישראלית שנבחרה לכזה דבר, ב', מרגש אותי שהם בחרו לעשות את אירוע ההשקה הראשון של הבושם כאן בארץ. איזה שגרירה. אתה ראית את השגרירות שבה? אי אפשר להתעלם איתה. פרזנטורית, מקסימה וחכמה ויפה. אני מוכל מפרגן המקסימי. זה הכל. מה אתן חושבות על הגברת מלכה עם הבושם והשלטים? מה יש לחשוב על הדבר המושלם הזה? אין דברים כאלה. אני חושבת שאם... עזוב את איך שהיא נראית, אם הבן אדם שהיא צריך להרים לה כל יום וכל יום לעשות לה אירוע כזה. טוב, זה לא המפגש הראשון שלך עם איטליה, עשית שם עוד דברים, ארמני, קיבלת שם טבעת נישואים. איפה זה פוגש אותך כל האיטליה הזאת? אני שרופה על איטליה ברמות, אין, איטליה מדינה מדהימה. סונו איטליאנו. אתה יודע איטלקית? סי, פרלו איטליאנו, למי אמדרי איטליאנה. איפה המקום שאת הכי ממליצה להיות בו באיטליה? אני מאוד אוהבת את קפרי. טוב, קפרי זה לא כל אחד יכול להרשות לעצמו פה קפרי. קודם כל, לא, אתה יכול להגיע לקפרי ולמלפי מהבורת. אוקיי. אני יכול גם להגיע ברגל לקפרי, זה התקציב היחיד שיהיה לי כנראה. אני מאוד אוהבת את איטליה ואני בעיקר אוהבת פסטות. מה שיא האכילת משולשים שלכם בפיצה? כמה הכי הרבה משולשים אכלתם? אני הכי הרבה, אני חושבת, אכלתי שתי פיצות משפחתיות. אתה יכול לשאול אותי כמה גלידה אכלתי. כמה גלידה אכלת? הכי הרבה. ארבע גביעים, אחד אחרי השני. אני? אנחנו היינו בטוסקנה עכשיו. אני הלכתי 70 קילו, חזרתי 75. בעשרה ימים. שלומית אמרה שהצליחה לאכול שני מגשים. שתי מגשים? איפה זה שם אותך בתוך הרשימה הזאת? תשמע, אני לא יודע באיזה מצב שלומית הייתה. אם היא דוחפת ככה שתי מגשים, שלומית. איפה אתם בחגים? אנחנו עוד לא יודעים. אנחנו עוד מתכננים. בינתיים